לא מוצא עכשיו את האור, מחפש אותו בנרו, משוטט בכל האזור, בנקודה, בנקודה, כמו תקליט שרוט וישר, כמו אביר על סוס לבן, הולך באפס מעשה. אוקיי, דני עבד, תנק יו. בעצמו יעשה, ונדמה שזה טוב, ככה כי צריך להיות, ונדמה שזה קרוב, משהו קטן וטוב. Did you have a good time? Oh yeah, I have good time. Good time? Yeah. Very good track. Now we're going to Pokhara. לא תוכל אותו לחוס, תחפש אותו יאבד, בן אדם צריך לעבור לנקודה, לנקודה, עמוק בלב האפלה. רואה שעל העצב נפתח, אתה באושר שוכן, ונדמה שזה טוב, ככה וצריך להיות, ונדמה שזה קרוב, משהו קטן וטוב. בלילות של ירח מלא רואה אותך לידי, שוכבים על המיטה בחושך, הנה הפנים שלך, הנה העיניים, הנה החיוך האצילי, הנה הפחדים והנתק, הנה דאגה אליי, והנה שמחה, כי אנחנו כאן ביחד. יש לנו אהבה, היית מאמינה, אחרי כל המדבר הזה, איזו נחמה. בלילות של ירח מלא, שאפשר לגעת דרך זיכרון בדמות אני יודע, נכון את לא שלי, אבל עכשיו בחושך את איתי. כמה בזבזנו היום בקניון? ביחד. אני יודע שאתמול הוצאתי 15,000 והיום עוד פעם הוצאתי 15,000. אבל קנינו רגע, זה המשקפיים של שנים. עכשיו תקשיב, אתה פספסת משהו איכותי. Turn right this side, don't drive away. 5, step back a little bit. 4, 3, 3 and a half. After walk ankle high. 2, 1 down.
בשביל אדרנלין. זה קסם שגדל על העצים, זה קצת מפחיד עד שמנסים. תיתן לי יד, אז בוא תיתן לי יד, אני אתן לך חיים. תראי, אני ביקשתי רגע מלכותי, אני חושב שזה לא רק זה אני, ואם את הולכת זה לא בשביל לחזור, כן זה סרט לא ישראלי, וגם מישהו אוהב אותי אפילו כשאני שיכור. מול מראה גדולה אני שר לעצמי שירים שיעזרו לי להבין, סוכריות קופצות בשביל אדרנלין. זה קסם שגדל על העצים, זה קצת מפחיד עד שמנסים. תיתן לי יד, אז לא תיתן לי יד, אני אתן לך חיים. הייתי רוצה לשבור לך את הלב, שתדמם על השטיח החדש.